היי בנות, אני שמחה לראות אתכם שוב פעם, אני מקווה שעובר לכם יום מדהים ואני מאוד מאוד מושרת. למה? כי אני הולכת לעשות לכם וידאו שיש בתוכו הגרלה של מוצרים מדהימים שיצא לי להתנסות בהם בתקופה האחרונה ואני פשוט עפה עליהם ואני ממש ממש שמחה שאני יכולה גם להעניק לכם את המוצרים האלה, גם סרום לעיניים, גם קרם לעיניים של חברת סמנטיקה המדהימה וגם את הקרם גוף שעשוי מקוקונט אויל, הכל 100% טבעי. כל המוצרים שלהם טבעיים, עושים נעים לגוף, עושים טוב לאור, בלי חומרים מוזרים וכימיקליים. האור פשוט שותה את זה ונראה זוהר וטוב. אז ההגרלה מתבצעת על הוידאו הזה, וכמובן שפרטים על ההגרלה נמצאים בסוף הוידאו. והיום אני באמת עוברת איתכם על שגרת טיפוח שמתחילה ומה אני שמה על האור בבוקר, איך אני מטפחת את אור העיניים, שזה מאוד מאוד חשוב. ואני עוברת הלאה אחר כך לאיפור למי שרוצה לראות, ומי שלא רוצה לראות איפור כי לא נוטה להתאפר, אז אפשר לקפוץ לסוף ולדעת איך אנחנו זוכים בהגרלה. טוב, אז דבר ראשון שאני עושה, אני לוקחת ויטמין C, מספיגה את האור שלי בויטמין C. בשלב הבא אני שמה קרם לחוט כמובן. התחלתי להשתמש בשבועות האחרונים בקרם הלחוט של חברת סמנטיקה, הוא נראה ככה. אז אני לוקחת שני פאמפים. בשלב הבא אני מטפלת בעיניים שלי, שזה אזור שהוא יותר מהר מתבגר אצלי. אז כמובן שאני מתחילה עם הסרום. הסרום יש לו מרקם ג'ל מושלם. כמו שהאמריקאית אומרות, a little go a long way. כלומר, באמת מספיק פאמפ אחד. אני נותנת לסרום את הזמן שלו להיספג. מה שאני אעשה בינתיים, אני אתן לכם מידע על החברה הזאת. כמו שאמרתי, היא נקראת סמנטיקה, Dead Sea Minerals. זאת חברה שמבססת המוצרים שלה על המינרלים של ים המלח ומשלבת חומרים סופר מעולים מן הטבע. סמנטיקה products are SLS, SLES, paraben and petroleum free. כלומר, המוצרים האלה מיוצרים בצורה שהיא באמת קרובה כמה שיותר לטבע, מבלי להכניס כל מיני חומרים שמזיקים לגוף שלנו ולאור שלנו. הגעתי לשלב שאני שמה את הקרם לחוט, הסרום נספג לחלוטין ואני מרגישה את אור העיניים שלי גמיש יותר. אז אני לוקחת את הקרם לחוט, Plumping Mineral Eye Cream Enriched with Rose Hip Fruit Oil. כמו שאתם יודעות, שמן רוז היפ הוא שמן שמאוד מלחח ומעולה לאור. פעם אני לוקחת קצת פחות מהסרום. אני תופחת פה. בזמן שאני מחכה שקרם העיניים שלי ספג, אני שמה קצת פריימר על הפנים. את הפריימר אני שמה באזור שהנקבוביות שלי יותר פתוחות, כי יש לי נטייה לנקבוביות פתוחות, אז אני שמה אותו פה. פה אזור עתיק כמו שאומרים, וקצת פה. והוא נותן בסיס טוב למייקאפ. אני בעצם מאפשרת למייקאפ למרח על קנבס חלק יותר. אז בשלב הזה אני מורחת את הקרם נגד שיזוף שלי. עד עכשיו אני עסקתי למעשה בטיפוח. כמו ששמתם לב, אני שמתי אסנס על הפנים של ויטמין C, אחר כך אני מרחתי קרם לחוט, ממש מעט, טיפלתי בעיניים, שני המוצרים האלה, קודם סרום, לתת לו להיספג, ואחר כך את הקרם לחוט. עכשיו אני עוברת לשלב האיפור! ומי שחובב את איפור ורוצה לראות איך אני עושה את איפור הבוקר שלי, שזה איפור עדין, נעים, כיפי, שמוסיף טיפה זוהר וברק לפנים ונותן ככה מראה יותר youthful כמו שאומרים, אז מוזמנת להישאר. אני חייבת לציין שבאמת מאז שאני התחלתי להשתמש בסדרה הזאת, אני מרגישה שפשוט האור שלי עלה כמה מדרגות למעלה, ואני רק אמרח את המייקאפ ואנחנו נמשיך. אני משתמשת במברשת של Real Technique בשביל להכניס את המייקאפ. אוקיי, אני מתחילה לסדר את הגבות שלי. אני לוקחת את הג'ל של אנסטסיה בברלי הילס. וזהו, הגבות מסודרות. השלב הבא באיפור זה כמובן לשים קצת ברונזר, אני לוקחת את המניפה שלי. אתם צריכות להבין שבשבילי ובשביל עוד הרבה נשים אחרות, איפור זה פשוט, השלב הזה של האיפור בבוקר הוא לא מטלה, הוא פשוט הכיף שלנו, הוא הרגעים האלה שאנחנו נמצאות עם עצמנו, ואני חושבת שזה רגעים מאוד חשובים. זה נראה לי דבר נורא בריא לנפש, שיש לך פשוט את הזמן הזה עם עצמך,
לחשוב את המחשבות שלך, לעשות איזשהו מדיטיישן עם עצמך, להכין את עצמך ליום הזה. שקט, רק את והמחשבות שלך. ותוך כדי אני מתעסקת בכל מיני דברים שמרגישים לי כמו איזשהו ריטואל כזה, ריטואל שאת בעצם מעניקה לעצמך, את מעניקה לעצמך את הלחויות, את מעניקה לאור שלך את מה שהוא צריך, את מטפחת את עצמך. אני חושבת שאם זה הגרעין שממנו את יוצאת ליום הזה, את יוצאת יותר אסופה, יותר מלאה בעצמך, וזה דבר נורא נורא חשוב, לא לצאת ליום הזה מרוקנת. זה הטיפ שלי לבוקר. ואני עוברת לסומק, איזה סומק אני אקח היום? אני אשתמש בשל בורז'ואה, סומק קטן שקניתי, ויש לו ככה קצת יותר ברק, הוא ורוד וחמוד, גם הוא יש לו ריח טוב, וואי כמה יצא. יצא לי הרבה, אני אצטרך עכשיו איכשהו לפזר את זה. וכמובן שאני בחורה של היילייטר, אני תמיד שמה את ההיילייטר שלי של ג'ייד שאני מאוד אוהבת, אברגלו, זה הפלטה שלהם, ואני לוקחת את הוורוד עם קצת מהלבן, אני פשוט אוהבת את השילוב צבעים הזה. אני כבר ניסיתי כמה היילייטרים מאז, ומי שראה את הקליפים האחרונים שלי יודע שאני הלכתי וקניתי ביותר מ-40 דולר את ההיילייטר של Hourglass שדובר רבות, ואיכשהו אני מוצאת את עצמי חזרה משתמשת בזה של ג'ייד. למה? לא יודעת, אולי זה בגלל הגוון. זה לא הברכם, פשוט הגוון פה יותר נכון לי. יש גלו? גלוי גלוי. החלטתי היום להתחיל עם הפלטה של ג'ייד. זה פלטה שנקראת אקסטטיק, ויש פה את הצבעים האלה. אני רוצה להתחיל דווקא עם הצבע הזה. אני אקח מברשת שהיא יותר פלאפי כמו שאתם רואות, בשביל שהצבע ימרח יותר בעדינות. אני לא רוצה ישר להתחיל עם כמות חזקה של צבע. ככל שהמברשת גדולה יותר ופלאפית יותר, הצבע ימרח בצורה עדינה יותר על העין ויאפשר מעבר יותר טוב בין הצבעים האחרים שאני אניח. אני הולכת כמובן על מראה מאוד מאוד טבעי ומעודן, רק שיוסיף לי קצת צבע לפנים. אני לוקחת ממש מעט על המברשת, ממש עושה פה איזשהו מעבר מאוד עדין בשקע העין. ואני אבחר עוד איזשהו צבע, את הצבע הזה מהפלטה של אנסטסיה, אבל כעיקרון זה שהוא צבע בז', כל צבע בז' שיש לכם, לצורך העניין אתם לא צריכות פלטה כזו או אחרת. כדי לרכך עוד קצת את הצבע שהנחתי פה. השלב הזה באיפור עיניים הוא השלב הכי חשוב. ככל שתרקחו יותר, יהיה יותר טוב. אחר כך קל יותר לעבוד על האזור הזה של העיניים, אבל אם פה יש לכם איזה מריחה לא נחמדה של צבע, איזשהו גוש של צבע, אחר כך צריך לעשות שעה של בלנדינג, ואף פעם זה לא ממש מתשטש. אני אקח עוד קצת מהצבע הזה, נניח אותו, נעמיק בעצם את הצבע. אפשר לומר שזה צבע אפרסק? אפרסק פשוט. אני אפרסקית למדי, ועכשיו אני אקח איזשהו צבע, וואו, אני לא יודעת אפילו איך לקרוא לזה, זה כמו קצת קרוב לאפרסק הזה, רק יותר מוזהב הייתי אומרת אולי, ושימרי, whatever, אתם יכולות לשים על האפאף לצורך העניין, כל צבע שימר שבא לכם, זה יכול להיות ברונזה, זה יכול להיות זהב, זה יכול להיות שמפניה, מה שבא לכם באותו יום.
למה שימרי? אני אוהבת שימרי, אני חושבת שהוא תן יותר ככה איזשהו קיק, איזשהו זוהר על הפנים. אתם חושבות שזה יותר מדי, אתם כמובן יכולות להשתמש פה בשלב הזה באיזשהו אי שדו שהוא יותר מט, וזה גם בסדר. אני פשוט אוהבת שימרס על הפנים שלי. מה אתם אומרות? בואו נרגיע את זה קצת עם זה. אני אקח קצת מהלבן הזה, אפילו הלבן והזהב ביחד, וניתן פה בחלק הפנימי של העין קצת יותר ברק בהיר. עוד קצת מהזהב והלבן. רואים מיכל את האפקט? מה אתם אומרות? יש קטע. יש קטע. יאללה, מספיק. עכשיו אני עוברת לטוש השחור. איזה בלגן עשיתי פה. איזשהו איילן השחור, במקרה הזה אני לוקחת של בורז'ואה, אבל מי שראתה את הוידאו הקודמים שלי יודעת שיש איזה שלושה שאני כל הזמן מחליפה ביניהם, אסנס, ג'ייד ובורז'ואה, מאוד אוהבת אותם, עד שהם יגבשו ויגמרו ואז אני אעבור למשהו אחר. אני לא פותחת עוד ועוד מוצרים כי באמת זה מוגזם וחבל והם מתייבשים, אז שלושה מוצרים פתוחים זה כבר נראה לי מעל ומעבר. טוב, אני הולכת להתרכז רגע בנושא העין. מה אתם אומרות? יצא חמוד? ישר? אוקיי, בואו נעבור למסקרה ונסיים את הלוק הזה להיום. דרך אגב אני משתמשת במסקרה של אסנס, אינסטנט ווליום בוסט. אני אסיים בשפתון של לוריאל שמזמן השתמשתי בו ואני חושבת שהוא מתאים לגוון של העיניים. מה אתם אומרות? בואו נראה. זה דרך אגב השפתון, זה הצבע שלו, נראה לי שהוא מסתדר עם הקטמטמות שיש לי למעלה. פחות. לקחתי קצת מהצללית הזאת ששמתי בעיניים ושמתי אותה קצת על השפתיים. בדרך אגב זו טכניקה מאוד ידועה אצל מאפרים, אפשר להשתמש בכל אי שדו ובכל סומק בתור אודם, אבל ברגע שאתם עושות את זה מאוד מאוד כדאי לקחת קצת גלוס שקוף ולטפוח אותו. כדי לתת לזה באמת מרקם של שפתון, וזה די מחמיא ללוק של האיפוק, שיש אחידות לפעמים בין השפתיים לעיניים. זהו בנות, אני מוכנה לעבודה, הגענו לסוף של הסרטון, ואני רוצה לספר לכם מה אתן צריכות לעשות בשביל לזכות בכל זה. מאוד פשוט, אתן צריכות להיות סאבסקרייבריות שלי, כלומר להירשם לערוץ שלי ביוטיוב שנקרא אלינור ביוטי. באנגלית או בעברית, מאוד קל למצוא את זה, יש לכם גם לינקים למטה בדיסקריפשן בוקס. אתם צריכות להיות חברות בקבוצה שלי בפייסבוק, קבוצת אלינור ביוטי, וגם פה אני משאירה לכם לינק. כמו כן אתם יכולות להיכנס לפייסבוק שלכם ולרשום אלינור ביוטי בעברית ולראות את הקבוצה ולהיות חברות. לצרף עוד שתי חברות לקבוצה על ידי תיוגים. ודבר אחד נוסף אחרון, זה לרשום תגובה לסרטון הזה. זה כל מה שאתם צריכות לעשות, להירשם לערוץ, להירשם לקבוצה, להוסיף עוד שתי חברות ולרשום פה תגובה. מספר צעדים פשוטים ואתם נכנסות להגרלה של כל המוצרים האלה. תודה רבה לחברת סמנטיקה שנתן לנו את ההזדמנות ליהנות מהמוצרים האלה, לי מהמוצרים שלי, ואתם תזכו ליהנות גם מהמוצרים שאני נהנת מהם וגם מהקרם גוף הזה. כמובן פרטים על החברה, האתר שלהם, לינק לאתר שלהם יימצא בדיסקריפשן בוקס, ואתם יכולות להיכנס ולקרוא קצת חומר על החברה הזאת וליהנות מכל שאר המוצרים שיש להם להציע.
זהו בנות, אני מקווה שיהיה לכם יום מדהים ואני שולחת לכם אהבה ונשיקה. ביי.